מודל בשטח. הכל שדות מסביב, תמיד הבית הבודד. אתם רואים כאן את השדה, השדה שבעצם איפה שעמדנו קודם, מעבר אנחנו רואים את החומה. עכשיו, האזור שבין החומה לבין המדינה עצמו, אולם לפני חצי שנה בידי המדינה, גם הרחוב שאנחנו חצינו קודם בדרך למחלקה הפסיכיאטרית, זה הבידוק הביטחוני לפני חצי שנה לא ידע להיכנס לחומר, זה היה כאילו הרחוב הזה כבר היה בתוך המתחם של רמב"ם. מלפני חצי שנה הם שינו פה את כל השטח, העיפו את החומות מסביב, הפכו את כל הרחובות ורחבות, המדינה כאילו החלה לעצמה וחזרה גם את כל השטח שעוטף אותנו, תמורת זה שבשביל הקמת הילד, תמורת זה שהם התירו את ההקמה של שלושה מבנים, המבנה שהיינו לידו עם האדום, המבנה הלבן שם זה בית חולים לילדים שעכשיו חנכו את החדר המיון שלו לפני חודשיים, ועוד מגדל עצום שאמור לקום פה ל-20 קומות גובה, אבל כרגע יש להם בעיית אישורים, אפילו שהכסף כבר קיים, מידע שהיא אפילו יותר גבוה מהבנייה של הפקולטה הסמוכה. אבל אנחנו רוצים, סליחה? אני חושב שזה מגדל מחקר, בגלל זה יש להם איתו בעיה. מכיוון שהוא מחקר ולא קליניקה, בגלל זה יש להם את הבעיה, הם לא יכולים להקים אותו. את הקליניקות הם כבר הקימו. המבנה הראשון זה חצי אונקולוגיה, חצי קרדיולוגיה, המבנה ההוא זה כלא שני היום הסיבות העיקריות למוות. חוץ מתאונות דרכים. המבנה שם זה בית חולים לילדים עצום, הכי גדול בארץ. הולך לעקוף את שניידר ברגע שהוא יחנך. אבל, המבנה הלבן עם הקורות הירוק והגרובים יכול. משמאל, אתה לא רואה את המזווית שלך. אבל אנחנו בכלל, אנחנו עושים כאן הרבה קדימה. בואו נחזור אחורה. ב-1868 אתם כאילו מגיעים, קונים את השדות. ב-1892 מגיעות שלוש אחיות מצרפת. והן מחליטות להקים כאן מנזר. הן מגייסות כספים עצומים בצרפת ועם הזמן מקימות את המבנה המדהים שאנחנו נמצאים בו עכשיו וקוראות לו מנזר זעורה. עכשיו, הסיפור המעניין של מנזר זעורה שנכנס ב... הם הגיעו ב-1882, עשור לקח להם להקים את המבנה הזה, ב-1892 חנכו את המקום. אבל, כפי שאמרתי קודם, התחלתי לספר שב-1915 הכרמליטים סולחו מכאן מהשטח וחזרו לכאן אחרי מספר שנים. ומלבד נזירים בודדים שישבו למעלה במזרח הכרמלית ובזכות זה הקרקע שם שרד, המבנה שם שרד, בזכות זה כל השטח כאן הולר. עכשיו, בית החולים כאן שימש כבית חולים מיסיונרי כבר בידי הנזירות, בניגוד למבנה שהיינו קודם שהיה בית ספר. אבל המבנה הזה, מכיוון שהיה בית חולים עם כל הציוד, אז הבריטים השתמשו בו בתור בית חולים בזמן המלחמה. ואחרי שהם כבשו את השטח מידי הטורקים וניהלו קרב לא רציני בגזרת חיפה ולא היה רופאים פצועים מכל הארץ, הם פשוט הביאו אותם לכאן, וכאן הרופאים של הצבא הבריטי השתמשו במיטות שהיו מוכנות כאן, בתוך המבנה, מיטות, ציוד, הכל כבר היה מוכן. ארבע שנים עד 1919, שאז כמובן הכרמליטים ניסו לחזור כאן שוב, אבל התחלנו לארבע שנים, לא, המקום ממשיך לשמש עוד שנים רבות בית חולים. מה קיים הנזירות? אז הנזירות מכאן, ממנזר זעורה, עברו להקים את מנזר הנזירות הכרמליטיות שאנחנו... תצפו לביציאה, נראה לכם את מגדל פעמונים שרואים צמוד לפטריות, צמוד לפטריות בפנייה שראינו, משמאלו רואים מגדל פעמונים, זה מנזר הנזירות הכרמליטיות של רחוב צ'רניחובסקי למעלה, הצד השני של שכונת סטלה מאריס. והבית ספר שהיה במנזר סן ג'וזף, שבו היינו לפני רגע, איפה שהיה מחקר פסיכיאטרית וחדר גופות, הוא עבר לכפר עוספיא, ועד היום יש שם בית ספר נזירי של הכרמליטיות פעיל. אני רוצה לקפוץ הלאה, 1935... אתה דבר נמוך עכשיו? לא, זה סיור נפרד, לא, אני סותר, אנחנו ממש באיחור. אני רוצה לקפוץ ל-1935, מחליטים לבנות כאן בית חולים ממשלתי בריטי, בית החולים הממשלתי הגדול ביותר בארץ, באותה תקופה. והוא כל כך גדול שב-1938 כשהוא נחנך, הנציב הבריטי, הנציב העליון בעצמו, מגיע לכאן לחנוך אותו, לגזור את החוט האדום. אבא שלי בדיוק נרדם בקטעים שבהם מסבירים על בתי חולים. פרד וינסקי לא היה יותר גדול? לא. שעשו לך להעיר את אבא שלך. אני לא יודעת אותך. אני רוצה לשלוח לכם תמונות של מה נכנס בשנת 35. מישהו יהיה גם מתנדב אמיץ? אחד, בודד. יופי. תעשה כזה בבקשה.
זו אחת התמונות המקוריות והטובה ביותר שבהם שצולמה בחנוכה. מי שעומד כאן מעל דגל בריטניה ומסתכל כאן על הטקסט שהוא מקריא, זה הנציב העליון בכבודו ובעצמו. אוקיי? הנציב העליון הזה היה פלמר. פלמר הידוע לשמצה שלצערנו הרב... שער פלמר על שמו, כיכר פלמר על שמו, בירושלים הייתה כיכר על שמו ששינו לה את השם, ובתל אביב יש פלמר על שמו. הבחור הוא הסיבה וכיכר פלמר בכניסה לכנסיית המולד יהיה לשמו. כי הוא עשה את הקצה של כניסיית המולד, זה הזכרנו כבר שם. הוא פינה את הערבים מהקסבה כאילו כדי להקים שם את החצר. והוא בעצם הסיבה לזה שבגללה פרצו מאורעות 36-39, כיוון שהוא מאוד עודד אותם. בניגוד לנציב העליון לפניו, הכרתי כרגע ברכי השם שלו. שמו את זה. ברכי השם שלו, אבל בניגוד לנציב העליון לפניו, שדיקה, הם מאוד מוכרים, הם ספרים לבנים עתיקים בהמשך. בניגוד לנציב שלפניו, שהזכרנו אותו כבר בעבר, שכחתי מהשם שלו, הזכרנו אותו בסיורים אחרים, שדווקא אהב יהודים ולכן... בעיקר בכוח יחסית את מאורעות 29. ולכן אין עליו שום כיכר או לא. הוא היה קצין. אבל אנחנו כרגע לא עוסקים בזה, אנחנו עוסקים בבית החולים. סיור על הבריטים כבר העברנו בבית לחם ואנחנו נעביר עוד בירושלים בעזרת השם, בקש. אבל בואו נחזור. אז זה בחנוכה. הוא מת בין עמודים שכרגע לא נמצאים היום, היום הכל סגור בקיר ואנחנו עוד מעט נראה את הנקודה הזאת. אבל אני רוצה לראות לכם את התמונות האלה. תחזיקו בבקשה רגע את זה. תודה רבה. גם אנחנו קודם כל את זה. זה יהיה הגב של המבנה שאני עוד מעט אראה לכם. אתם רואים כאן את הקווים החלקים של הסגנון הבינלאומי שכבר אמרה ל... עדי. תודה רבה לעדי. שמי שבנה אותו, הוא בעצמו שייך לזרם הבאוהאוס של הסגנון הבינלאומי. עכשיו, בואו נגיע למי בנה אותו ואז קצת ננסה לחבר לכם עוד מידע מעניין. האדריכל הינו אדם בשם אריך מנדלסון. אריך מנדלסון הקים משרד עם בן אדם בשם... אוי, ברח לי השם שלו, וזה חשוב, אז חכו שמונה בבקשה. יש לו שם פרטי מעניין. כן, הבחור עם השם הפרטי המעניין הזה, הבחור הזה היה לו גם כן שם מעניין פרטי דומה לאריך מנדלסון, קראו לו אריך קמפינסקי. ואריך את אריך פתחו משרד ענק בירושלים, שניהם במקור לונדונים, האחד אדריכל והאחד מהנדס, שניהם מקושרים היטב לצמרת הממשל הבריטי המנדטורי, ועל כן הם זכו לבנות מספר מבנים מפורסמים. הם בנו את בית ויצמן ברחובות. הם בנו את מכון זיו כולו מסביבו, הם בנו את הדסה הר הצופים, הם בנו את מכללת מקס פרינץ' שדווקא הזנוחה היום בתל אביב, הם בנו את בית הספר של הגור שגם הוא זונח, הם בנו את בנק לאומי מול כיכר ספרא, המבנה העצום הזה של רשות הדואר, שמצד אחד שלו זה ג'נרל לוד, ג'נרל הוא בדיוק הפיצול שלו מציון. הצד השני של המבנה, למעשה זה שני מבנים נפרדים. אז יש למבנה של ג'נרל שהכניסה מכיוון הפיצול, ויש למבנה של רשות הדואר. המבנה הזה של רשות הדואר זה מבנה מקורי שהם בנו, אבל הוא כמובן לא בסגנון הבינלאומי, זה מבנה מנדטורי קלאסי של ירושלים. כן. ובנוסף לזה, החבר'ה הנחמדים שלנו, מי שמכיר ברחביה בירושלים, בצפיחה השוקר, זה מנדטורי גם כן יפה, היום קצת יש עליו מעטפת חדשה יותר, אבל גם זה שלהם, והם כמובן הגיעו לבנות המבנה כאן. אז לא על השמות שלהם? אריך קמפינסקי ואריך מנדלסון. קמפינסקי הוא המהנדס ומנדלסון הוא האדריכל. עכשיו, למה השם אריך כל כך חשוב? מכיוון שבשנת 34 הגיע לכאן לארץ פסל בריטי נודע שפיסל הרבה מאוד תבליטים למבנים, בעיקר ברחבי לונדון, אבל גם קצת במרכז אירופה, הציפונת בגרמניה לדוגמה, בשם אריך גיל. ואריך גיל או אריך גיל, עדיין לא הגעתי ליוט של זה באנגלית, אריך גיל או אריך גיי הוזמן לכאן לארץ ב-34-35 בשביל לפסל את הסרטוטים המרובעים היפים שמי שייכנס לתוך מוזיאון רוקפלר יראה אותם ברחבה של הבריכה, איפה שיש מזרקה כזאת באמצע. אז תקלו למעלה, יש 11 תבליטים באים מעל זה. תבליטים כאלה של המזרח התיכון, רואים ספינה של פיניקים, לא הייתי שם כבר הרבה שנים אז אני כבר לא זוכר, אבל אני בטוח שתחפשו באמצע, אתם תמצאו את הסרטוטים של אריך גיל ברוקפלר. יש שם סרטוט של בני ישראל, זה לא משנה. אבל אריך גיל ביקר פעם נוספת כאן בארץ בשנת 37-38 ואז הוא ביצע שתי עבודות. עבודה אחת על
אנחנו נלך לראות אותך רגע. והעבודה השנייה שהוא כיסל זה בתבליט של אבן שנמצא כיום בבנק לאומי ברחוב באזל בתל אביב. אם למי שיש אינטרנט אז אפשר לראות את התמונה שלו, אבל זה לא קרה גם לא משנה, וכך ששם תבליט אין לו הרבה איכות בניגוד לכאן ולרוקפלר. אבל איך גל עצמו, עם כל הכבוד לו, היה בן אדם שהעבודות שלו היו שנויות בספק. כיוון שאיך גל היה בן אדם קצת סוטה. ערך גייל ביסל הרבה מאוד קצרים של אירוטיקה, בוטה ביותר, שזכתה לביקורות מאוד קשות באותה תקופה. בעקבותיי בכך, ערך גייל גם העלה על הכתב הרבה מאוד כתבים אירוטיים, שאנשים טענו שבאותה תקופה שזה מאוד חשפני ומאוד פוגע. וערך גייל היה, עם כל הכבוד לערך גייל שהיה אומן גדול, הוא העלה על הכתב את זה שהוא, שהאהובים עליו ביותר מבחינה מינית היו... לא. הרבה מלא ביותר מבחינה מינית היו אחותו, אחותו שלו והשם. אז זה גייל שסיים את הקשרים האלה. אתה לא היה מספר שם? זה פסיכיאטריה. אז אנחנו נראה עכשיו באותו בקריאה כאלה. תהיו שניות מהתחילות למצוא את הרכיבו שחלקם עוד בעטיפה הטורקית. אנחנו נעשה מהפעה הזאת ואנחנו נראה את זה שם. רק לא יסתר. למה הם התחילו? כן, כן. מה זה שני שירותים? כן, מי שרוצה שירותים יש כאן טוב, אבל אני אשכח בפרוטוקול, כי השומר כאן, מהצדיקים האלה